נראה י"ג עמוד ב' במשנה, ואלו מן ההלכות שאמרו בעליית חנניה בן חזקיה בן גמליאל. משנה מפרטת בפנינו איזשהו פירוט היסטורי מעניין, שהוא בעצם המשך, כפי שנראה בסוגיית הגמרא, לשתי תקנות או שתי גזרות שגזרו רבותינו, כפי שראינו במשנה הקודמת, שאחת מהם הייתה לא יקרא לאור הנר ולא יפלה לאור הנר, לא יפלה את כליו. האיסורים הללו הם גם בגדר גזרה ותקנה, כי בעצם החשש הוא שמא יתה או עניינים נוספים. השאלה היא, הגזרה הזאת היא גזרה שנגזרה באיזשהו מעמד, והמעמד הזה היה מעמד שכנראה היה אחרי חורבן בית שני, וזה היה הגדר שכנראה יצאו עוררים על ספר יחזקאל. היו שם סתירות, כפי שראינו בסוגיה במנחות, היו שם סתירות פנימיות בתוך הספר שהפכו להיות בעיה. הזמנה לכהן גדול. וכפי שעוד רגע נראה, היו סתירות הלכתיות וביקשו לגנוז את ספר יחזקאל. הלך חנניה ואמר, אני אלך ואשיב על כל הטענות כדי שלא תהיה שום טענה ומענה, והספר הזה ימשיך להיות אחד מחבדלת כתבי הקודש. במסגרת הזאת כתוב ברמב"ם בפירוש המשניות, עלו שם בעלייה הזאת, איפה שהוא ישב ולמד, כל מורי ההוראה החשובים בעם ישראל. רק בצירוף המעניין הזה שהיה באותה תקופה, היו הרבה מאוד תלמידי בית שמאי. אולי יותר תלמידי בית שמאי מתלמידי בית הלל. להלן נראה עוד 18 גזרות, עוד גזרות שנעשו, וההתייחסות כאן היא התייחסות לאיזשהן גזרות ספציפיות, שיכול להיות שצוק הימים וצוק העיתים ואיזשהם עניינים שראו לתקן באותם זמנים, שהיה צריך לתקן אותם, כפי שדיברנו אתמול ושלשום על אור הנר, שלא יקרא לאור הנר, כי שם היתה. אומרת המשנה... מחילה, בקשר לספר יחזקאל, דיברו במשנה הזו על ספר יחזקאל, למה לא דיברו עד כה? גם ניסו, גם רצו לגנוז את כהן וגם הוא עבד. כן, נכון מאוד, רק כל דבר זה התקופה שלו. עכשיו אנחנו פה. לא באותה תקופה. ואלו מן ההלכות שאמרו בעליית חנניה בן חזקיה בן גרון שלו לבקרו, נמנו ורבו בית שמאי ובית הלל, ויותחי דברים גזרו בו ביום. אז בואו נראה מה היה. אמר לאבא לרב יוסף, ואילו תנן, או ואילו תנן, כשאתה אומר לי יותחי דברים, אתה הולך עכשיו למנות בפניי 18 דברים, או שאתה מצרף את מה שכבר דיברנו אתמול שלשום בעניין לא יקרא לאור הנר ולא יפלה לאור הנר, האם גם זה חלק מה-18 גזרות? והגמרא אומרת, האם כשכתוב פה אלו אז צריך לגרוס ואלו, וכידוע שואלה מוסיף על הראשונים, אז התשובה היא, תשמע, אין פולים לאור הנר ואין קוראים לאור הנר, ואלו מן ההלכות שאמרו בעליית חנניה בן חזקיה בן גרון, שמע מינה, ואלו תנן שמע מינה. בוא נראה עוד תקנות. תנו רבנן, מי כתב מגילת תענית? אמרו חנניה בן חזקיה וסיעתו שהיו מחבבים את הצרות. מה זאת אומרת מחבבים את הצרות? בעצם הנקודה היא, הרי משניות וברייתות לא ניתנו לכתיבה, אסור לכתוב, זה תורה שבעל פה. אז למה מגילת תענית נכתבה? המטרה של מגילת תענית זה לדעת את ימי ההספד, ימי התענית, מתי צריך יותר להתענות. אז כנראה שכתבו את זה בתקופה מוקדמת יותר לכל הש"ס כולו, והשאלה היא למה באמת התירו? כבר דיברנו בעבר שכאשר היו נאמרות איזה שהן ממרות חדשניות בבית המדרש, זאת הייתה עילה וסיבה כן לכתוב את הממרות האלה. המגילת סתרים, מה שמצאנו. בתור תרשומת או מגילת סתרים שמצאנו. ועכשיו אנחנו מדברים על מגילת תענית. רק פה יש לשון מאוד קשה. מחבבים את הצרות. מי מחבב את הצרות? רק מה התשובה? אומר רש"י, על המקום שנגאלים מהם, והנס חביב עליהם להזכירו לשבחו של הקדוש ברוך הוא, וכותבים ימי הנס לעשותן יום טוב, כגון עליהם יומין דלא ליתנה בעוד. זאת הסיבה שקראתי להם מחבבים את הצרות.
אבל האחרונים לא ניחה להם מספיק בהערה הזאת של רש"י ושואלים, תכתוב מחבבים את הניסים, מה, את הצרות? אנחנו לא כך מחבבים את הצרות. הלשון הזאת, את הצרות, זאת קצת לשון קשה מאוד. כתוב באחרונים, אתה יודע מי יכול להעריך את הנס? מי שהיה מוכן לקבל שמי שעשה את הצרה זה גם בורא עולם. אז כשראיתי אותו, עושה לי את הצרה כדי שאני אשוב בתשובה שלמה, ואחר כך איכשהו גואל אותי מתוך הצרה, אני קיבלתי על עצמי באהבה את הצרה, ועכשיו אני, אחרי שהצדקתי את הדין, אני רואה איך שהקדוש ברוך הוא פתח לי את העיניים, אז חביב עליהם הנס. אז בעצם למדרגה הרוחנית הזאת הם הגיעו, אפשר לומר, בזכות הצרה. זה לפני, זה לפני, אבל אחרי הוא שמח בשכר שהוא הגיע. וכידוע, כבר דיברנו על זה כמה פעמים, תכליתו של האדם כאן להתענג על השם. ואיך התענג על השם? הוא נוסע עכשיו, הוא צריך להגיע, הוא גר בגני תקווה, אבל יש לו ישיבה בצפת. והוא צריך להגיע 7:15, מתחילה התפילה. אז הוא דווקא יוצא בזמן, הוא יוצא נגיד 5. אז לפי מה שהיה עד היום, הוא הגיע בזמן. היום הוא הגיע שם לאחד האזורים, פקק מכאן עד אמריקה. ושמש 50 מעלות בצל. והמזגן בדיוק באמצע הדרך החליט לא לעבוד. והשמן מתחמם. מה עכשיו? איך אני אגיע? וכבר במקום 7 כבר 8, ממש להתענג על השם. מה בן אדם צריך לחשוב? בן אדם צריך לחשוב, הקדוש ברוך הוא כנראה רוצה לדבר איתי מידה חדשה, שכנראה אולי אין לי מספיק טוב. סבלנות, אולי קצת שאני אהיה. או יש דברים שבן אדם חושב לעצמו, תגיד, אתה פעם בכית בתפילה? טוב לך, אתה מה אתה צריך לבכות? מי בוכה? מי שרע לא בוכה. אבל אתה טוב לך, אתה לא מזיל דמעות, אף פעם אתה לא מזיל, אתה לא מרגיש שאתה צריך לבקש משהו בכלל. אז לפעמים נותנים לך, סיפרנו פעם על אבן עזרא שהרמב״ם הכניס אותו לכלא, ואמר למשרתי, הוא לא ידע למה, אמר, תיקחו אותו לכלא. ואבן עזרא אמר, מה קרה? אני באתי לבקר חבר את הרב הזה, מכניסים אותי לכלא. והוא בכה, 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 ומוצאי אותו יום, הוא בא אליו, ואמר, רמב״ם בא לקבל, או, שולם הלחם, ברוך הבא. אמר לו, תראה, הרבה רמב״ם קשה היה לי בחיים, אבל כזה רמב״ם קשה, עוד לא מצאתי אף פעם, אתה יכול לתת לי הסבר מה קרה פה? אמר לו שמלמעלה הוא ראה שיש לו פצע בעין, והפצע הזה, הצורה של העין, רק אם הוא יזיל 24 שעות דמעות, יתרפא. איזה בן אדם יכול לבכות 24 שעות? אז סידרתי לך. אז עכשיו תשמח. אז עכשיו את נהיית בריא. לפעמים אדם לא יודע, אדם חושב, מה, כמה אני צריך לבכות? הקדוש ברוך הוא לא רואה שאני בוכה? הוא רואה. הוא רואה. זה אדם צריך לזכור כל הזמן. מה ההבדל בין אחרי שהוא מתרגש בתפילה, לבין שהוא בוכה בתפילה? מתרגש ובוכה זה שתי מעלות, כל אחד זה, איך אומרים, כל אחד לעצמו יודע איפה הוא נמצא במדרגות. אז גם אם נתקשר את זה, בזמן הזה שהוא מתרגש, דנים אותו. טוב, מתרגש, זה טוב מאוד, מתרגש, לא? אמר רבן שלום, וגם יהיה לאפנו מחבבים את הצרות, אבל מה נעשה שאם באנו לכתוב, אין לנו מספיקים, כמה ניסים ונפלאות, הקדוש ברוך הוא עושה איתנו כל רגע ורגע, אז אי אפשר לעשות יום טוב כל יום, כן? דבר אחר, אין שוטה נפגע. יש אנשים עושים להם טוב, עושים להם רע, לא מרגישים. שוטה אינו מרגיש, כתוב במסכת. זה, יש אנשים כאלה, הוא בכלל לא יודע מה שקורה איתו. אגב, בעניין אחר, בן אדם סנילי שוטה, נאבד, יצא לרחוב ולא חזר. שבת קודש היום, מותר להתקשר למשטרה שיחפשו אותו. יש חשש שהוא יזיק לעצמו, יש חשש שהוא ייתן באמצע גאה, יש חשש שהוא לא ייקח את התרופות שצריך לקחת. הרב זילברשטיין כותב בספר שכן. אולי זה ספק אפילו, אבל ספק גם כן יכול להיות. אומרת הגמרא, דבר אחר אל מסר, המת מרגיש באזמל. נו, מה הכוונה? אולי אנחנו כמו שהמת לא מרגיש באזמל, גם אנחנו לא מרגישים בעניינים האלה. הייני ואמר רב יצחק קשה רימה, רימה זה תולעת. רימה למת כמחד בבשר החי, כתוב אך בשרו עליו יכאב ונפשו עליו תאבל. הנפש הציבה כשהיא רואה את ביזיון הגוף. יש, הנפש היא רוחו של האדם. תגיד, מי זה אתה? אני זה היד שלי. לא, נשמה. היד שלי, ואם לא יהיה יד, אז גם זה אתה. רגליים? גם רגליים לא. אז מה כן? יש העניין הרוחני של האדם, הנשמה של האדם מלווה אותו. אימא אומרת הגמרא, אין בשר המת שבחי מרגיש באזמל.
המת מרגיש, הוא סובל מהתולעים, הנפש שלו הצבע. אמר רב יהודה, אמר רב ברם, זכור אותו האיש לטוב וחנניה בחזקיה שמו, שלמעלה הוא נגנה ספר יחזקאל, שלו דבריו סותרים את התורה, והגמרא במנחות אומרת, כתוב שם פסוק, מלשון כזאת, נבלה וטרפה לא יאכלו הכהנים. רק הכהנים לא יאכלו. לא יאכלו הכהנים? מה זה לא יאכלו הכהנים? ישראלים מותר להם לאכול? אז הייתה שאלה גדולה, מה באמת כתוב פה? חנניה אמר, מה אתם לא מבינים? הכהנים שאוכלים עופות בבית המקדש במליקה, בבית אני לא מרשה לך. נכון, בבית המקדש אתה עולה עופות, זה המצווה. בבית, חס ושלום, תלך לשוחט. אז ממילא זה הכוונה, כתוב שם, נבלה או טרפה לא יאכלו הכהנים, אותם הם שהתרתי להם לאכול בבית המקדש, בבית שלא יאכלו. זה כוונת הדברים. או כתוב, וכן תעשה בשבעה בחודש. המליקה היא לא טרפה. נכון. נבלה. אבל, נכון, אבל בבית שלך, למרות שאתה כהן היא כן. אוקיי, אבל... אבל מה הטרפה? נכון, זה קשור לעופות, אבל הנבלה והטרפה זה שחטו שלא כדין, או שהוא מת ככה בלי שחיטה. אז הנקודה הזאת שנאמרה בכהנים, שבבית המקדש, זה לא נבלה וטרפה באמת כמו שאמרו פה, אבל בבית שלך זה כן. טוב, מה עשה? העלו לו 300 גרבי שמן וישב בעלייה ודרשן. אז ה-300 כידוע בחז"ל מופיע הרבה פעמים בש"ס, קצת לשון מוזמה. אבל טוב, העלו לו הרבה שמן לאוכל, למאור. שמן זה גם זית, זה סימן לחוכמה, יש בזה הרבה עניינים. עכשיו בואו נראה כמה גזרות מן הגזרות שהם מנעו. נתחיל. אלו פוסלים את התרומה. כל מיני כאלה פסולים שאנחנו בעצמנו מעיקר דין תורה לא היינו פוסלים אותם. למשל, אדם האוכל אוכל ראשון, והאוכל אוכל שני, והשותה משקים טמאים, והבר אושר... נתחיל לראות. הגמרא עוד מעט תסביר כל אחד מהם, אבל בואו נתחיל רק רגע לפרט לעצמנו מה מדובר פה. אדם שנטמא ממת הוא אב הטומאה. אדם שנגע באחד שנגע במת הוא ראשון לטומאה. ואחר כך שני ושלישי. המושג טומאה שייך בחולין עד שני. זאת אומרת ראשון עושה שני. בתרומה עד שלישי, שני עושה שלישי. בקודשים, שלישי גם עושה רביעי. אחרת, אם זה בחולין למשל, שני כבר לא עושה שלישי. אם שני לתרומה נגע בשלישי, כלום, אפס, לא משפיע עליו בכלל. טוב. זה עיקר דין תורה. עוד דבר, בן אדם עצמו יכול להתאמה רק מאב התרומה. המינימום זה אב התרומה. אם זה יהיה ראשון, הוא כבר לא יכול. למשל, אחד שנגע באמת, או שהוא בעצמו נגע באמת שהוא נגע באבי אבות הטומאה, או שהוא נגע בשרת שזה טומאת אב הטומאה, או שהוא נגע בנבלה, זה גם אב הטומאה. בן אדם שאוכל נבלה בלי לגעת בה, הוא לא נהיה טמא. מתי הוא כן נהיה טמא? באיזה מציור אחד? נבלת עוף טהור. נבלת עוף טהור, שם כתוב בתורה שלא לא נטמאים במגע. תרנגולת מתה היא לא נבלה מטמאה. אבל אם אתה תאכל... נבלת עוף טהור, אז אתה נהיה טמא. כך כתוב בתורה. פה אנחנו מדברים על בן אדם שאוכל אוכל ראשון, שבוודאי הוא לא נהיה טמא לפי עיקר דין תורה, ואף על פי כן אנחנו חז"ל, אמרנו לו שהוא טמא. אותו דבר אוכל אוכל שני, בטח, ממתי אוכל מטמא בן אדם? אין דבר כזה, רק בבלת עוף טהור, בסדר. והשותה משקים טמאים, אותו רעיון. להלן נראה מה הסיבה, הגמרא תסביר, שיש פה עניין כזה, תראה, אם אתה לא מספיק תיזהר, ואתה תאכל אוכל ראשון טמא, אתה עצמך לא תטמא. אבל, אתה לא מאיטליה? איטלקים שותים יין אחרי הבשר. וגם יש כאלה אפילו ישראלים ככה עושים. אז כהנים בטח, זה בריא להם. אתה לא רוצה אולקוס, תשתה יין. אז אם כן, הוא יבוא לשתות יין, והוא כהן, והמקרר שלו מלא יין של תרומה ויין משובח, והוא אחרי, באמצע הבשר, עוד בין השיניים, הוא לא שומע רמב״ם, אז הוא לא יודע שלא שותים עם האוכל ביחד. אבל עוד הבשר בין שיניהם, הוא כבר לוקח לעצמו גביע של יין. אדוני, היין הוא תרומה, ואצלך בפה יש אוכל שהוא טמא, ואתה בעצם לא שומר משמרת תרומותיי, אתה מטמא בשלב הזה של המגע בין היין לבין האוכל, אתה מטמא את התרומה, לא רוצה. גזרו חז"ל. אבל איך שהוא שתה אותו כבר, הוא לא תרומה. נכון. אבל בשלב הראשון, איך שהוא עומד להיכנס לו לפה ונוגע לו בבשר, ככה עודנו בין שיניהם הוא כן. ובשלב הזה אנחנו אוסרים לך, אתה תהיה טמא. ככה חז"ל גזרו. האמת,
שיש לזה השלכות חריפות מאוד. הוא יהיה יכול... תמה? כן, הוא עצמו יהיה תמה. איך? על ידי זה שהוא יהיה תמה, הוא לא ייגע ביין. ככה אנחנו אומרים לך, אדוני, אתה אוכל אוכל תמה, אתה כהן. זה גדר, זה גדר. רק אל נשכח שיש בגדר הזה גם צד חומרה גדול מאוד. מצד אחד החמרנו עליו, אבל אנחנו על עצמנו, אנחנו חזל, אם אנחנו גוזרים גזות גזירה, צריך עוצמה אדירה. למה? כי המשמעות של דבר כזה, שאם אתה כן תיגע, אני הולך לשרוף את התרומה. מותר לי, אני חזל, כי... רק החלק שנגע בפסח. היין, היין אני הולך לשרוף, לא? איך אתה הולך, מה אתה הולך עכשיו להגיד לי? ומה הדינו של היין? תרומת מאה, אסור לאכול אותה. תרומת מאה... אמרת מה שהגיע לפסח תמיד. צודק, בסדר, אבל... תרומת לשרוף. אני הולך, לא, אם יהיה מגע, אם אני יהיה מגע בין הבן אדם הזה שקבעתי שהוא תמה, הוא יגע עכשיו ביין, מה נעשה עם היין? כל החבית, לא היה בפה, יש לי בעיה, לא יודע מה לעשות. אם חזל אמרו שהוא תמה והוא נגע ביין, אז עכשיו השאלה היא, האם חזל התכוונו, תשאיר, תשאיר עד שיבוא אליהו, נראה מה יקרה, או שחזל התכוונו, תשפוך, תשרוף. זה לא חוב רע, יתרה, בסך הכל מי יכול לקרות? רק כהן. טוב. הכהן, זה ההערה שלך, זאת ההערה שאני מנסה להגיע אליה באמת, להראות שבתוך הגזירה הזאת, איך אומרים, זה לא גלט, כי יש לזה השלכות שיכולות להיות חריפות, הגמרא תגיד להלן שזה היה חלק מהגזירה. וזה, אין ברירה. לקחנו על עצמנו מה שנקרא את התוצאה הזאת, זה חלק מהגזירה. אומרת הגמרא, בוא נראה עוד דברים מעניינים. הבא ראשו ורובו במים שאובים. הגמרא תספר לנו שאצלהם היו ימים קשים ולא היה להם מקווה והיו צריכים ללכת שם לבורות זרוחים שנמצאים בתוך מערות חשוכות וזה לא היה נעים וזה היה מלוכלך. אז היה אחרי כזאת טבילה שהיא לא כל כך מענגת, היה רוחץ את עצמו במים, מים שאובים. נו, אז מה מנקה אותי? המעיין השרוח הזה או המים השאובים? סתום מהמים? אבל ככה, אתה יודע, אוילם גוילם, האיש ההמוני ככה חושב, מה באמת מתאר אותי המים, אני הולך עם סבון, עם מים, זה, כן. אז יבואו להתבלבל וישכחו את כל עניין התפילה, והפוך העניין לדבר נעלם. לכן גזרו חזל גזירה נוראה, שהבא ראשו ורובו במים שאובים אחרי התפילה, בו ביום הוא נהיה תמה, אחר כך הוסיפו עוד גזירה, שגם אם אתה סתם לא היית תמה בכלל, רק לקחת מקלחת, גם נהיית תמה. כמובן כל התקנות האלה היו תקנות חלקם רלוונטיות לשעתם, חלקם נשארו לנו עד היום. מה נשאר עד היום? אנחנו עוד נראה. לא, היום זה לא רלוונטי כי אין לנו כהנים שתאורים, אבל באופן עקרוני... יכול להיות שתצלח, תגיד את האחרון. לא, היום לא רלוונטי, לא רלוונטי היום. מה קשור ביסטניס? אתה שואלת, הוא חייב להתקלח? לא, אתה תפילה, אירום... חייב להתקלח, מה יש לו לדבר? היום אנחנו בכלל פוסקים שבכלל מטיל על עצמו תשע קבין וזה, אז היום לא רלוונטי. היום גם יש בנייה, היום מקווה, ועוד תעלוג היום, לא כמו קודם. היה טוב אלה, אבל הוא שואל אותו, הוא רוצה להתקלח גם פה. כן, טוב, לבי, אבל אחרי התפילה עוד נהיה פתאום תמה, לא הגיוני הם אומרים. נכון, זה גוף העניין. זאת הייתה גזירה, כנראה שהייתה גזירה שהיה צריך אותה באותה עת, לא היה ברירה, היה צריך ככה לגזור. גם היום יש מקוואות שהם... לא, יש בניין מתלחים. אבל לפחות יש כאלה יפים, אז כיוון שיש יפים, אז יש גם לא. אומרת הגמרא, בוא נמשיך הלאה עוד כמה גזרות. והספר, הספר, מה קורה עם הספר? מה קרה לספר? איזה ספר? הם היו, שוב, המרצים, המרצים. היה להם תרומה, היה צריך לשבור על התרומה, התרומה היא קודש, הספר הוא ספר קודש. לשים את התרומה ליד הספר, העכברים ידעו שפה זה ספר קודש, יפחדו. אבל העכברים משום מה לא גילו להם את זה. אז הם כן באו דווקא, הם אכלו את האוכל עם הספרים. אז ברגע שהיו כאלה תקלות, היו צריכים לתקן תקנה. אדוני, אני לא רוצה שאתה תיגע בידיים שלך בספר, אני לא רוצה שהספר ייגע בתרומה. אם האוכל ייגע בתרומה, כל התרומה ניתנת מעל. לכן גזרו על הספר, הספר מתאמר. לא נגוע באותיות. זה עוד עניין, האותיות זזות, וגם צריך להיזהר לו לירוק על האותיות. ראיתי שהרבה הזהירו שם באיצקוביץ, שאנשים ככה מברכים, ואיפה יוצא להם מהפה שלולית, אז אז אחר כך האותיות האלה נמרחות, ואחר כך סוגרים את הספר, וזה נמרח, אחר כך זה מתקלקל, בלגן, פושט.
והידיים, הכוונה בלא נטילת ידיים, שניות. גזרו על סתם ידיים להיות שניות. לאן הגמרא תשאל, וכי הלל ושמאי, או תלמידי הלל ושמאי, הרי זה שלמה המלך, והגמרא תגיד שבסופו של דבר הם נתנו לזה את המעוף. או, גזר על כהנים. ואומרת הגמרא, והטבול יום, והגמרא שוב תשאל, טבול יום שלא הגיע הערב, זה למדנו בתחילת ברכות, זה דין תורה, לא? טוב. והאוכלים והכלים שנטמעו במשקים, אומרת הגמרא, מה נתנה אוכל אוכל הראשון ואוכל אוכל השני, מפסל פסלי, אתה אומר לי שהתרומה נהיית טמאה, טמויה לא מטמא, למה לקטת רק לשון פסילה? ההבדל בין פסול לטמא זה שהוא... לא מטמא אחרים. פסול זה טמא לעצמו ולא מטמא אחרים, טמא זה גם מטמא אחרים, אנחנו מי"ד, אמר רבא בר בר חנה, רב יהושע אי, תתנן, רב לזר אומר האוכל אוכל ראשון, נעשה גופו ראשון. האוכל אוכל שני, נעשה גופו שני. האוכל אוכל שלישי, נעשה שלישי. בא רב יהושע ואומר, לא נכון. האוכל אוכל ראשון ואוכל שני, נעשה שני. ואם אוכל אוכל שלישי, גם נעשה שני. מה זה שני? שני לקודש שיעשה שלישי. ואין שני לתרומה, אומרת הגמרא, איך יכול להיות בכלל בחולין שיש שני, שלישי? אומרת הגמרא, בחולין שנעשו על תחת תרומה. זה לא משתלב, רק בעניין הזה שדיברנו בגזרות הראשונות שלא יקרא לאור הנר ולא יפלא, אז כבר הבאתי לך את כל הגזרות. כל העניין של חשש שמא. גזרה. כל כך הרבה חוקות נובעות מחשש שמא. זה באיזשהו מקום. כתוב והזהרתם וכתוב עשו משמרת למשפרתי, זאת מצווה בתורה. וחז"ל ראו אל נכון בכל מיני מצבים לגזור גזרות כדי שלא נגיע לאיסור בעצמו. אז איפה מוצג שלי כל העניין? הגבול, איפה הגבול? גזרה לגזרה. באמת בבית המקדש הכהנים כתוב שהם זריזים מהם, אז באמת לא גזרו. איפה כן גזרו? אצל האיש ההמוני, ההרגל עושה אצלו שביתה ו... ככה הוא מתרגל, והעצלות היא דרך חיים, אז במילא ככה אנשים, איך אומרים, שוכחים. גם בדרך שהוא עושה פעם אחת, אז פעם שנייה כבר הוא מותר, אז הוא שוכח. נעשית לו, נעשית. איך הם דרך אמצעים את הארון? כן. אומרת הגמרא, אז שם זה כסף. אוכל, אוכל ראשון, אוכל, אוכל שני, ביתם הגזרו ברבנן טומאה. עכשיו בואו נראה באמת הסיבה, אנחנו כבר אמרנו אותה בעל פה. דזימנין דאכיל אוכלים טמאים, ושקיל משקים דתרומה, הוא יאכל את הבשר הטמא, ואחר כך ימצא יין מהמקרר, והוא הרי כהן, אז יש לו יין של תרומה, ושדי לפומי ופסי להו. הלכת וטימאת יין של תרומה, וזה הרי איסור מן התורה, לכן חז"ל גזרו, אתה תהיה טמא, אז אסור לך לגעת בתרומה בכלל. שותה משקים טמאים, הייתם הגזרו ברבנן תרומה, אותו כיוון בכיוון של שתייה, זימנין שתה משקים טמאים ושקיל אוכלים דתרומה, ושדי לפומי, ופסי ליה, שואלת הגמרא, זה בדיוק אותו מקרה, היינו אח. אולי הגמרא, פה הייתה לי איזושהי הנחה, או לפחות מחשבה, שאשכיחה והלא שכיחה, תגיד מי אוכל אחרי שהוא שותה? קודם כל אוכלים, אחר כך שותים. כמה שמלן, זה לא נקרא לו שכיח, גזרו גם על זה וגם על זה, ולכן גם אם אחד בגלל משקיעים תנאים, הוא נהיה טמא. מי ששותה, לא נשאר לו בפה שתייה. למה? עד שהוא, אתה יודע, הוא שותה, ותוך כדי שהוא שותה הוא גם אוכל? אתה לא אוכל קפה עם עוגה? אוכלים את העוגה עם הקפה, הכל ביחד. שמח. והבא ראש עוברו בו במים שאובי, מה קרה אצלו? מה איתה? מה גזרו ברבנן? אמר רב ביבי, אמר רב אסי שבתחילה היו טובלים במי מערות מכונסים וסרוכים, והיו נותנים עליהם מים שאובים כדי להיות נקיים, התחילו והסאום קבע. גזרו עליהם תומה, מה זה הסאום קבע? שואלת הגמרא. מה היה שם? אמר אביי שהיו אומרים לא אלו מתארים אלא אלו ואלו. נו, שואל רב משה פיינשטיין, אביי לא ידע את זה? מה הוא סבר? שיש פה בל תוסיף. חשבו שאולי גם זה מתאר. אולי צריך גם את זה לעשות. וזו הרי טעות גדולה. מכל פנים, הטעות של האיש ההמוני היא זו שהביאה את רבנן לגזור גזרה. הם לא עברו עבירה, אבל אז עלול היה להביא איך שרש"י כותב, זה היה...
נכון, זה היה עלול להביא, אז אמרתי שהרב משה פייסטיין אומר שזה נקרא בל תוסיף, שאולי צריך גם את זה וגם את זה, אז זה אולי בל תוסיף. מישהו חושב במחשבה? כן. אבל אם יש בהם 40 שעה, מה יכול להיות אם שפו עליהם עוד מהם? כן, אמרנו שלא יכול להיות שום דבר. לא יכול להיות שום דבר. אתה יודע מה שאנשים יחשבו? אנשים יחשבו, בלי הסרוכים האלה, אי אפשר. מה זה, מה זה הצורך הזה לטבול במים הסרוכים האלה? אני רואה שהרב, הוא טובל, טובל שם. המים האלה לא טובים, המים האלה כן טובים, פה נקי, פה נכון, אבל אדם, אתה יודע את זה, אבל הוא לא יודע את זה. אז בגלל שהוא לא יודע, עלו מחר כולם לא לדעת. אתה יודע, בדור שלנו עוד יודעים את זה, עוד 20 שנה יצטרכו ללמד את זה. אז לכן אמרו חז"ל, בואו נעשה לזה גזרות וסייגים, ושכולם יזכרו. ואמר ראשו ורובו במה יישובים, מה איתם הגזרו ורבנן, אמר רב ביבי, כמו שסיפרנו והסברנו, שיחשבו שמתארים אלו ואלו. אמר לרבה, מה נפקא מינה, כמו ששאלתם, הרי כתב לבעלך, מה זה אכפת לך, הוא טובל או לא טובל? אמר רבה שהיו אומרים לו, אילו מתארים אלא אילו מתארים. פה כבר הגעתי למבוי סתום, כיוון שחששו שתתבטל התפילה במקווה כשר, ויבואו לטבול במים שאובים בלבד. ולכן, כך כותב רש"י בשורות הרחבות, תראו שם, חיישינן דיל מעטי לביטולי תורת מקווה, והתורה אמרה, אך מעיין ובור מקווה מים. אדוני, התורה אמרה, בשביל לאכול תרומה לא מספיק מקלחת, צריך מקווה. בשביל זהב לא מספיק מקווה, צריך מעיין אם יש לו שתי ראיות. וכן הלאה, זה הדרך. אומרת הגמרא... איסטיניס. רגע, מה זאת אומרת? מקווה זה לא מעיין ובור לכל... מקווה זה לא מעיין לכל. יש דברים, צריך מעיין ממש. למשל, בזהב בעל שתי ראיות. וגם לצורה. לא, שתי ראיות צריך מעיין, שלוש צריך קורבן גם כן. כן. נכון. כבר אז המציאו בוסר, היה מוגמר, לא? היו הולכים למוגמר, ככה מעשנים תקטורת, היה מוגמר כזה, והיה ריח טוב, חוץ מזה בירושלים היה ריח מצוין. המים לא כל כך נקיים. ואיש טניס יצטרך להתרגל לחיים. לא יכול להתרגל. אז טוב, אז אולי מי שחולה פטור, לא יודע, אומרת הגמרא, ילך לקבל הקלות בתקנה. יש כנראה ועדת ערעורים בתקנה. מה איתה אמר גזרו רבנן תומה, דהי לא, לא קיימה. תשמעו עוד איזה גזרה נוראה. טהור גמור שנפלו על ראשו ורובו שלושה לוגים מים שאובים, גם הוא נהיה פתאום טמא. תגיד, אני עשיתי לך רע משהו פעם? מה אתה, אני רוצה להתקלח, אז אני לא יכול להתקלח, בגלל זה אני כבר צריך להיות טמא. אני כהן, אני תמיד מתקלח, אז מה עכשיו קרה? אמרו לו, לא, אדוני, ככה זה. למה? כי אי אפשר זה, ולא זה, כי מה ההבדל? ההוא טבל במקווה, כעבור שעתיים שטף את עצמו במים שאובים, אתה אומר שהוא טמא, ואתה לא טבלת, אתה טבלת שלשום, אז זה משנה? מה זה משנה? אומרת הגמרא, אז זהו נשאר עד שנגמר, אבל נשאר תקופה מסוימת, ככה זה היה. כמה זמן הוא לא יצטרך להתמודד? עד שילך עוד פעם למקווה נסתובב. ואלה כל הערכות האלה נגזרו. בתקופה הזאת שהיו שם גדולי ישראל וגזרו אותם, עד שנגמר כנראה. רגע, אבל זה הערכות שנגזרו באותו זמן, ה-18 הערכות. כן, כן, זה במסגרת ה-18. מסתובב שזו הייתה תקופה אחרי חורבן הבית, מצב מאוד קשה לעם ישראל, היה צריך כנראה לגזור את הגזרות. אני אומר לכם דבר, אנחנו עוד בעזרת השם נעסוק בזה הרבה ברחבי הש"ס. הרבה תקנות שהיינו מביאים פה לסדר היום שהיו צריכים בהחלט לשנות המון המון פרטים ודברים, הן בהנהגות רכושיות בין בני זוג שאין מספיק דברים ברורים היום בכלל במגזר הנקרא לזה דתי וחרדי, והן בהנהגות אחרות והן הוראות ספציפיות והוראות יותר כלליות חברתיות, כל מיני דברים שהיו צריכים לתקן, תקנות ברורות, איך כל קהילה צריכה לנהוג ואיך צריכים להתנהל ולהתנהג.
והדברים היום הם די מבולבלים, די חסרים, ודי כל אחד עושה. למה לא קמים גדולי ישראל? למה לא, זה שאלה, יש שיעור, זה יש שיעור בשתיים בלילה, שם עונים על כאלה שלו. למה לא, אני לא יודע. אני רק מציע הצעות עכשיו, זה להראות שבכל תקופה, הנושא של התקנות הוא חשוב מאוד, היה קהילות שום, והיו תקנות הקהילות, והיו קהילות שהיו להן תקנות פנימיות, ויש גם היום קהילות שמגובשות יותר ויש להם. רק היום גם אפילו הנושא הקהילתי הוא פחות, מושג קהילה הוא פחות. ולכן זה מאוד מאוד העניינים האלה יגיעים. אבל בהחלט כל קהילה לעצמה, אם יכולה לגבש לעצמה שם של קהילה ולהעמיד לה דמות רוחנית, אם הרב דומה למלאך השם צבקות, יבקשו תורה מפיו וכן הלאה, על זה הדרך. אומרת הגמרא רמרא מפרשיה, שמתחילה היו מצניעים את האוכלים בתרומה אצל ספר תורה. זה דיברנו על, על הספר. סיפרנו ואמרו, אי קדוש ואי קדוש, כיוון דקה חזו דקה תולידי הפסדה, כי באו העכברים, אז גזרו ברבנן תרומה. אומרת הגמרא, הידיים, מפני שהידיים עסקניות, אז גזרו תומה שלישיות על הידיים. תנף ידיים הבאות בחמת ספר. גם ידיים שנגעו בספר, ספרי התורה, ללא נטילה פוסלות את התרומה. גזרו עליהם גם כן תומה. 24 ספרים. משום דרמי פרנח, דאמר רמי פרנח, אמר רבי יוחנן, אוכל ספר תורה ערום, נגבר ערום. שכן גזרו שהנוגע בידיו בספר, יפסול תרומה במגעו. שואלת הגמרא, מה קרה ערום? מה הוא עשה? יש קשר בין המעשה לתוצאה? אלא אמר רב זרע, ערום בלא מצוות. שואלת הגמרא, למה יפסיד את כל המצוות בחיים? אלא אם ערום בלא אותה מצווה, עשית גלילי, עשית הגבהה, ונגעת, לא טוב, הפסדת. שואלת הגמרא, אי גזור ברשע, מה גזרו? את הנטילת ידיים הראשונה, או את זה שידיים נוגעות בספר? אומרת הגמרא, מסתומה שאת הספר, כיוון דהך גזור ברשע, תו למה לי אם נאמר שנטילת ידיים גזרו ברשע, יותר לא צריך כלום, אלא אך גזור ברשע, אחד שנוגע בספר תורה, ידיו נהיות מאוד, אחר כך גזרו בכולו ידיים, שכל סתם ידיים שניות לטומאה. נחזור לטבול יום, אמרת לי שהוא טמא עד הערב, אני שאלתי, אבל זה דאורייתא, כתוב הוא בא השמש ותאר, כך למדנו בתחילת ברכות. אומרת הגמרא, בסדר, סמי מכאן, טבול יום, אתה צודק, אין לי תשובה. והאוכלים שנטמאו במשקים, שואלת הגמרא, איזה משקים? אילמה במשקים הבאים לחמת שרת, זה דאורייתא, זה שני, עושה שלישי. כתוב בכל משקי אשר ישתה, או כל כלי יטמא. אלא במשקים הבאים מחמת ידיים. או, אז אם זה אחד שלא נטל ידיים ונגע במשקה, פה יש בעיה. אז בואו נחשוב רגע לעצמנו. זאת אומרת שמשקים שבאים מחמת ידיים נטמאים ומטמים את האוכל, וכיוון שכך גזרו על כל דבר רטוב ליטול ידיים. ככה באמת ההלכה. ואנשים יותר מקפידים שמדובר בפירות או ירקות רטובים, אבל צריך לדעת שגם בסקוויט בקפה יש הרבה פוסקים שאומרים שזה עדין. גם זה נקרא דבר רטוב. לא נכון, לא בתוך הקפה, אבל בביסקוויט. אז גם זה נקרא. וזה הקרפס, לא נוגע ביד בתוך המים, נוגע בעלה שלו מלמעלה, ואף על פי כן אני נוטל ידיים. לא רטוב, אצלי הקרפס יבש, רק אני טובל אותו במים. סליחה, לא ככה? כמו הביסקוויט, שאני טובל במים, בדיוק אותו דבר, כמו הקרפס, ככה הביסקוויט. אצלכם, אבל אצלנו זה מתחיל בזה. וגזרה משום משקים הבאים מחמת שרץ, אז הכל מתחיל מגזרה אמנם. איזה נטילה נוטלים? אז רגילה. רגילה. סעודה כזו. כן, רגילה. לא רגילה, יש לסירוגים. לא רגילה. לא צריך שלוש. לא צריך שלוש, נכון. והכלים שנטמאו במשקים, אמרנו שהם פוסלים את התרומה במגעם, כלים דהיטמו במשקים, שמעת פעם דבר כזה? ממתי משקה מטמא כלי? כלי יכול להיטמא כמו בן אדם, רק מאב התרומה. אומרת הגמרא, היא למה במשקים דזב, אתה צודק, הנה יכול להיות במשקים דזב, ואז זה דאורייתא, כתוב וכי ירוק הזב בטהור, מה שביד טהור תימאתי לך,
טוב, אז במילא אני לא יודע על מה מדובר פה. אומרת הגמרא, במשקים הבאים מחמת שרץ הם נעשו ראשון לטומאה, והמשקים האלה גזרו עליהם חכמים שיתמו כלים. למה? משום משקים דזב. כיוון שישנם משקים שהם קרובים להיות משקים דאורייתא, כמו משקים דשרץ, אז המשקים דשרץ אני גזרתי עליהם, כי הם, מי שיתיר אותם, עלול אחר כך להתיר גם משקים דזב. אומרת הגמרא, נחזור לתקנה של נטילת ידיים, תלמידי שמאי והלל גזרו, הרי שמאי והלל בעצמם למדו את זה, גזרו את זה. תתניא יוסף בן יועזר, אתה זוכר את המשנה? איש צרידה, יוסף בן יוחנן, איש ירושלים, גזרו טומאה לארץ העמים. הם אמרו שבכל חוץ לארץ, שם הם היו קוברים ככה, ולא היה להם, אחרי שהיו קוברים, היו בונים שם בית מלון, היו חורשים שם, לך תדע, כל שדה שיש לך פה, אולי יש שם קברים. גוי לא מטמא באוהל, אבל הוא מטמא במגע במסע. אז אם אתה נוגע, אם אתה מטלטל אפילו עם הרגל עצם, אז אתה נטמאת, נו, אז איך אתה יכול ללכת שם? אז גזרו טומאה כללית על ארץ העמים. אותו דבר על כלי זכוכית, הם לא מקבלים טומאה מהתורה, אבל גזרו. שמעון בן שטח תיקן. אז איך, מה? הם סתום השם, ממילא טמאים, וגזרו עליהם רק במתים ממש. שמעון בן שטח תיקן כתובה לאישה, וגזר טומאה על כלי מתכות. וכאן גם השאלה, מה זה גזר על כלי מתכות? זה לא כתוב בתורה. זה היה בבל, למה על כל הרצות? מה השאלה? לא הבנתי. שם נערו, מדם הבול. נכון, אז מה? למה הגזר על כל הרצות? מה השאלה? לא הבנתי את השאלה. שעבר חלקם... עבר! אני אגיד לך, כי בינתיים כל הארצות, הם הזניחו את המתים שלהם. ואתה יודע שיש מקומות, יש מקומות בעולם שבכלל שורפים את המתים, ויש כאלה קוברים איפה שיש מת, חופרים חור באדמה, פאק, אחר כך צריך לחרוש את החורשים, יש טרקטור, חופרים. שמאי והלל גזרו טומאה על הידיים. היום גם קומות, צריך מעלית. וחיתם השמי וסיעתו, והלל וסיעתו. זה משלט, לא? משלט. ואבא רב יהודה אמר שמואל, 18 דברים גזרו, ו-18 נחלקו. כבר בבית שלו, כבר את המשפחה, את הקרובים. כן, היה להם מערות קבורה, הרי אפילו... בתוך הבית. בתוך הבית. טוב, כנראה גם בתור חי היה מת. רשעים בחייהם קרויים מתים. ואילו הלל ושמי לא נחלקו, אלא בשלוש מקומות, הם בפני עצמם. דאמר רב הונא משלושה מקומות נחלקו ותו לא. אם עכשיו לפי מה שאתה אומר יש לך עוד 18. וכי תימא תוהינו גזרו לתלות ואתו תלמידיו וגזרו לשרוף, מה שהתחלנו לדבר, שיכול להיות שעיקר התקנה הייתה שצריך לשרוף את התרומה הזאת שמת כזה שגזרנו עליו נגע בה. ואמר אילפה, ידיים תחילת גזרתם לשריפה, כמו שאמרנו שבתחילת הדרך זה הביא אותנו לחומרה נוראה שצריך לשרוף. אלא עטוינו גזור ולא קיבלו מניו. הם אמנם גזרו שסתם ידיים טמאות, אז כל מקום שאתה הולך לאכול, תיטול ידיים. איזה שמעת אילה. אבל באו התלמידים, גזרו וקיבלו מניו. שואלת אגב, אבל שלמה המלך? מה? הם לא יותר, אבל יש מה שנקרא גם פופוליזם ציבורי במישורים הרוחניים. מה שנקרא, לפעמים זאת הייתה תקופה שזו גזרה שאין הציבור יכול לעמוד בה, או שזה היה שינוי דרסטי או קיצוני, או שהחלק החברתי לא יכול היה להשתנות בצורה כזו. אז מצבי חברה יכולים בהחלט להשפיע על סוג תקנות מסוים, שנגיד בארץ מסוים זה יתקבל, בארץ מסוימת זה לא יתקבל, או בזמן או בתקופה מסוימת זה יתקבל ואחר כך לא, וכך גם היה כאן. שלמה זה שלמה המלך בכלל תיקן את זה. דאמר רב יהודה אמר שמואל, בשעה שתיקן שלמה עירובים ונטילת ידיים, יצתה בת קול, היה שמחה בשמיים, ואמרה, בני, אם חכם ליבך, ישמח ליבי גם אני. חכם בני ושמח ליבי, ואשיבה חורפי דבר. אז הנה אתה רואה ששלמה בעצמו תיקן את זה, באמת זה שמחה גדולה של ה... עירובין, עירובי החצרות, זה מין פטנט כזה שאתה הופך את כולם לבעלי רשות אחת, וזה בהחלט חוכמה כזאת, החוכמה הזאת, יש בה גם חוכמה וגם צדקות, שמביאה שמחה בשמיים. מצד שלישי זה הופך את הבן אדם להיות מעורב עם הבריות. מצד אחד אתה מעורב עם הבריות, ומצד שני, אם אין אני לי מי לי, אז יש לך זהות עצמית.
אתה שלמה גזר לקודשים. שלמה המלך אמר, קודשים, מה אתה רוצה בלי ליטול ידיים? הטועינו וגזו רף לתרומה. ממילא זאת הייתה התקנה לתרומה, שזה יותר מאשר רק קודשים, לכן נקטתי שזה בשמם של תלמידי הלל ושמאי. תודה רבה, ברור. ברור.